הייתי רוצה שידעו שזוגלובק היא חברה שמנוהלת על ידי משפחה, והעובדים של החברה הם חלק מהמשפחה הזאת, מהמשפחה הגדולה של משפחת זוגלובק. נודע להם שאבי אמור להיאסר למחרת בבוקר בגלל השחיטה הכשרה. אז הם ברחו בעוד לילה, עזבו את גרמניה עם 2 מזוודות, ובדרכים לא דרכים הגיעו לארץ. הדבר הכי חשוב שלמדנו, לא להירתע משום עבודה, כן? לא לתת לאחרים לעשות משהו שאנחנו לא יודעים לעשות. כל הילדים של משפחת זוגלובק מגיל קטן היו עובדים איתי במחסן כל קיץ, וכמובן זה גם אלי, היום הוא המנכ"ל. אני חושב שחלק מהחינוך לצניעות והאהבה של העסק הזה זה באמת להכניס את הדור החדש בגיל צעיר לעשייה. זוגלובק קודם כל היא חברה משפחתית. הרצון שלי שתישאר ככה, והרצון הכי גדול שלי זה שיהיה לנו דור המשך. חלק מהעובדים הוותיקים, במיוחד הוותיקים, הם באמת מרגישים כמו בני משפחה. אם עובדים פה 30 שנה, ומההיסטוריה שמפעל עוד היה הרבה יותר קטן, אז הם מרגישים את השייכות. זוגלובק בשבילנו זה יותר ממקום עבודה. אנחנו הכרנו כאן, התחתנו במהלך העבודה המשותפת שלנו כאן. החברים הכי טובים שלנו מכאן, הילדים שלנו נולדו במהלך השנים ששנינו עובדים כאן. זוגלובק זה בית שני, זה כמו משפחה. אבא שלי עבד פה, ואני ועלי, ויש לי עוד אח גם. 3 עובדים פה, זה הבית הגדול שלנו פה. אנחנו חיים פה גם, זה בית החם. אני מרגיש שייכות, ואני מרגיש כל כך נאמן לתשלובת ולמפעל, שזה אחד מאבן היסוד שלי, שככה חונכתי עליו משנת 82. מאוד כיף לי לקום בבוקר לבוא לעבודה בזוגלובק. אני מרגישה שזה כמו משפחה, זה כבר זורם לי בדם המון שנים. יש לי צוות נפלא, אני גאה בחברה הזאת לעבוד כל כך הרבה שנים ולעוד הרבה שנים. בלעדי העובדים האלה לא היה לנו את המפעל. זה היה נכון לשנות ה-60, וזה נכון גם להיום. שלום זוגלובק. זוגלובק מספר 1, מספר 1. זוגלובק זה קודם כל משפחה, אבל אני גאה להגיד שהיום המשפחה המורחבת שלי מונה יותר מ-800 חברים.